של מיכל. כלומר, אתה שואל את השאלה על המחקרים האלה? האם המחקרים האלה בדקו את הדבר הזה? כן, כלומר, זה מחקרים שנעשות בהם המון ביקורות כדי לוודא שהאפקטים שנמצאים הם לא אפקטים, לא ארטיפקטים של הניסוי באיזושהי דרך, אלא תופעה אמיתית שנחקרת. למשל בתנאי, למשל באותו ניסוי של הצעידה מאחורי המנהיג, אז יש נניח 3 תנאים, יש את התנאי המסונכרן, את התנאי המסונכרן חלקית ואת התנאי הלא מסונכרן בכלל, שסתם אומרים לבן אדם ללכת. ואפשר להראות זאת אומרת, יש דרגות של סינכרון, זאת אומרת, יש דרגות של צייתנות, או במקרה הקודם יש דרגות של אמפתיה. כן נוצרת אמפתיה מעצם זה שהם נניח נמצאים ביחד באותו חדר, אבל היא פחותה מזאת שמתרחשת כאשר נוצר סינכרון. סתם, לסבר את האוזן, דוגמה אחרונה, זאת אומרת, עושים דברים מצחיקים, כמו למשל, עכשיו במקום ששני האנשים האלה שעושים את הטאפינג, יהיו 2 אנשים זרים שהגיעו לניסוי, אחד מהם הוא הנסיין, והוא בכוונה נמנע מסינכרון, אוקיי? וזה די קשה, כי אתה כל הזמן רוצה להסתנכרן, ובתנאים האלה רואים שנוצרת פחות אמפתיה. אני לא יודעת אם זה עונה על השאלה. אחד הדברים שהגענו איתם למסקנה איפשהו ב-2008, 2009, זה שהחשיבה הזאת של קהילה חייבת להיות מובנית בתוך האפליקציה, כלומר, העניין הזה של גיימיפיקיישן, אני יכול להתחרות עם רץ אחד בקצה השני של העולם, בכלל לא להכיר אותו, או לעשות share לאנשים שאני רוצה לעשות איתם share, והאפליקציה מאוד מאוד מאפשרת את זה, ואנשים עושים את זה. עכשיו, יש ממש תחרויות וירטואליות. היה למשל ב-2009 תחרות של men versus women, ואנשים ניצחו by the way. אז כל מיני דברים וירטואליים כאלה של הקהילה הזאת, שחלקה קיימת, אנשים מכירים אחד את השני באמת, וחלקה לא, עובדים בצורה יפה. בנוסף לזה, מתוך החשיבה הזאת של נייקי כמותג, שראה את עצמו בתקופה הזאת במעבר מיצרן של נעליים, או מגוף של משווק נעליים, בעצם לגוף שהוא איזשהו פסיליטייטור של קהילה, כל הנייקי ראנס האלה התחילו בערים הגדולות, אנחנו מכירים את זה גם פה בתל אביב, וגם זה היה חלק מהמעבר הזה מבאמת חשיבה ממוצר לחשיבה לקהילה. אז אלה הם הדברים שככה קוראים בפועל בשטח. בבקשה. כן, אז there are 2 places in which form can be spoken in terms of interaction. One is what I spoke within the talk, that actually when you have an iterative process that is being done in steps, so it's recursive, at each step you can factor in interaction. So it doesn't matter if it happens while you sit at home and the interaction happens within an arena of your mind of some kind, or if it happens with the stakeholders of a particular design, or if you are creating a prototype and interacting and then going back to it's like it is something that already within design, you know it very well, because what design does, it does sketches and then it mutates them, it selects them, and it goes back to the sketching. So in this sense, there is this interaction with the environment that belongs to this recursive process, iterative, adaptive design.
The other aspect of it is what I called in the end the collective flow of information, which means that when an information, and I refer to this also to the community, for example, גם בסינכרון וגם בפרויקט של נייק, the moment that there is a flow of information that is flowing within some kind of collective or community, however you wish to call it, there is a process of feedbacks that start to play. And the moment you have a feedback that begin to interact between the parts, you begin to have enough to self-organize behaviors or forms, like what we saw that it emerged a synchronized movement or a synchronized thought or an interaction at a distance that organizes more and more and more. This is based upon the fact that the moment the information is flowing, you start to have feedbacks. There is more to say, but... אבל מדוע יש לי הרגשה שגם למיכל וגם לעומר יש אולי משהו לומר על השאלה הזאת, או שרק נראה היה לי? לא, אני חושבת שהחשיבות של פידבק, אינטראקציה זה בעצם פידבק במובן הזה שאנחנו מחליפים מידע, וסתם בדוגמה של המטרונומים זה מדהים, שפשוט רק נותנים להם להחליף מידע, שמים אותם על משהו שיודע לזוז, והם בעצם, כל הפלואו הזה נוצר, וזה מקסים לחשוב על זה בכל ההקשרים האלה ביחד. הרצון של אנשים לרוץ יחד, אולי לצד האפליקציות או בלי קשר לאפליקציות, הוא באמת אותה תופעה של סינכרון, שבין אם הם מסונכרנים ממש מוטורית, או מסונכרנים רק במרחב ובזמן, יש לזה כוח אדיר. כן, בבקשה. שאלה לגבי הסינכרון, הגדרת סינכרון במצב של אחד על אחד, מצב שכל המערכת פועלת בגוף אחד. אבל אם אנחנו מסתכלים על מערכות כמו קניין או להקה של ג'ל, בעצם נוצר מצב של אחד שמורכב מהרבה קצבים שונים שמתאים אחד ליד השני. רק תמיד בזה. נכון. הנגני הג'אז הם בעצם, זאת אומרת, זה באמת הדוגמה הכי מדהימה של סינכרון, כי הם מתיישרים לאיזשהו סוג של ביט, אבל ממנו, נכון? והדברים המעניינים, אני לא מומחית לזה, אבל תמיד להסתכל על הדברים האלה, בעצם לשאול מהו האורגניזם. זאת אומרת, החל מכן נמלים, אפשר לשאול בעצם האם הכן הוא האורגניזם או הנמלה הבודדת, ועד מין להקת ג'אז כזאת, או מין קבוצה של תיאטרון אימפרוביזציה, כמו שליאור נוי שהזכרתי בא ממנה, נוצר שם איזה מין מצב שלפעמים, יש ציטוטים נורא יפים של מוזיקאי ג'אז שאומרים, בדרך כלל אנחנו ניגענו את המוזיקה, אבל some nights the music played us. כלומר, הכוונה, התחושה הזאת היא שבעצם אנחנו רק היינו איזה מין כלים בתוך איזה דבר שלם כזה, וגם בספורט מדברים על הזון, אותו מצב שבו השחקן בעצם קולע, או שהכדור קולע והשחקן הוא רק חלק מאיזשהו שלם. כן, סינכרון זו תופעה מאוד מאוד מורכבת, אנחנו עוד לא התחלנו לגעת בה, יש עוד המון. אני רוצה להתייחס לזה מהאספקט שהתחום התמחות שלי, יש social trends, כלומר טרנדים חברתיים, מגמות חברתיות, health and wellness זה משהו מאוד מאוד גדול בעשור האחרון, אנשים יותר מודעים לאוכל בריא ולפעילות גופנית, ואפשר לראות בעיר יותר ויותר אנשים רוכבים על אופניים, רצים בפארק, לפני עשור או שניים בכלל זה היה נדיר לראות כאילו אנשים עושים את זה, והיום אנשים בכל הגילים רצים, הולכים. אני חושב שלעניין הזה יש של אינדיבידואל מול קבוצה, יש הרבה מאוד מקום של הלך רוח חברתי שגורם בעצם לתנועה הזאת לקרות, כי במקור אנחנו עצלנים ומעדיפים אולי to hang on the couch ולאכול דונט, אבל בלונג רן אנחנו יודעים שזה לא כל כך טוב, והקבוצה סוחפת אותנו להצטרף, יש בזה אלמנט גם תחרותי ואלמנט חברתי, שהם אני חושב השפעות חיוביות בסופו של דבר, אז זה ככה מהכיוון הזה. חבר'ה, שאלה אחרונה לצערי, בבקשה.
Okay. First of all, it happens on two different layers, in the sense that what we find within growth has these pressures to which it responds, and this is the best solution it can find in terms of increasing structure, as I said, within something which is finite. And when we look at our perception, what actually we need is to extract principles, and the beginning, Euclides is an incredibly powerful tool. Together with this, we also know that our mind and our perception have the tendency to settle, to situate on closed systems. When the system is, when the attractor is working very well, we situate. And in a way, it's like it becomes stronger and stronger, it reinforces itself. So if we began by perceiving straight line and smooth surfaces, and this is what we know how to measure, and we know how to calculate, and we know how to build it, because it's very difficult until we have the necessary tools to understand the order of fractals. Fractals was understood the moment computers were there and we had capacity. And the reason why I decided to speak it, because one of the most interesting aspects is that fractal was developed thanks to designers, which means Mandelbrot brought the theory, but who brought the ability to expand it was a graphic designer that was presenting Boeing models on the back of mountains and couldn't reproduce the mountains, so he developed all the necessary tools. The second one was a fashion designer, and she wanted cool patterns, and fractal looked to her amazing. And this is how the tools and a big part of the theory advanced, because what is beautiful about fractals is that it brings back the eye, the sight. We respond to this in sight. And there is this split that happened on the way of Euclides and Newton. At a certain point, it's like as if our aesthetic sense and our ability to understand stopped speaking, as if they are not related. Now, it's a bit absurd, because aesthetic sense and understanding have a very, very serious dialogue in between them. And in a way, fractal and complexity and systems are the first instances that are bringing it back to a relevant dialogue. And again, we saw it. סייפן, מיכל ועומר, תודה על פאנל מרתק. אנחנו מתכנסים שוב ב-12:30 כאן. תשאירו לכם סימנים על הכיסאות כי לא יהיה מקום.